מערכות עזר בנהיגה בטוחה. Forward Collision Prevention, זוהי מערכת שנועדה להתריע בפנינו על התנגשות אפשרית מקדימה, כאשר יש לה שני רמות, אחת מהן היא רק התראה, השנייה היא התראה ובלימה אוטונומית, שבעצם הרכב מזהה שאנחנו לא בשליטה, ובמידת הצורך, אם הוא מזהה מצב של תאונה אפשרית, הוא יתערב ויבלום. שליטה ברמת ההתערבות שלו תהיה כאן, אלה בעצם רמות הרגישות של המערכת, כאשר ניר זה הרמת התערבות הכי חלשה שאפשר, זאת אומרת שמה המרחק מהרכב מלפנים שבו הוא ינסה לבלום או להתריע בפנינו יהיה הקצר ביותר. פאר זה המרחק הארוך ביותר, זו רמת הרגישות הגבוהה ביותר. Rear Safety משמעותו עזר והתראה בפני כל מה שקורה בסביבת הרכב מאחורינו ומהצדדים. Rear Collision Warning זה מערכות החישה של הרכב מזהות שהרכב מאחורינו עלול להתנגש בנו. בזמן הזה הרכב יעבב באורות המצוקה שלו, בארבע וינקרים, ולנו הוא ייתן צפצוף בתא הנוסעים על מנת להודיע לנו שיש סיכוי אולי לתאונה מאחורה, ובזמן הזה במידה ונדרש להוריד את הרגל מהברקסים או לזוז הצידה על מנת לנסות ולמנוע את ההתנגשות מאחורה. Rear Cross Traffic Alert, זוהי מערכת שמזהה כאשר אנחנו ברוורס נוסעים אחורה ויש רכב שחוצה את הכביש מאחורינו שאנחנו אולי לא רואים אותו, הרכב יתריע בפנינו ובעצם יעודד אותנו לבלום כדי שבטעות לא ניכנס למישהו לתוך נתיב הנסיעה ונייצר מצב של תאונה. Blind Spot Detection, זוהי מערכת שמנטרת את השטחים המתים של הרכב, האזורים שאנחנו לא תמיד רואים כשאנחנו נוהגים, ובמידה ואנחנו רוצים לעבור נתיב בזמן שבנתיב שאליו אנחנו רוצים לעבור יש רכב שאנחנו עלולים להתנגש בו או להפריע לנהיגה שלו, המערכת תאותת לנו בעזרת קול, התראה על המסך ועיבוב במראות של הרכב, להודיע לנו שיש רכב באזור המת שלנו ושאנחנו לא צריכים לעבור לשם. ו-Door Opening זה במידה והמכונית שלנו מזהה שבנתיב שמאחורינו יש רכב שעלול לעבור אותנו ואנחנו נפתח את הדלת וחלילה אחד מנוסעי הרכב עלול להיפגע מהרכב החוצה, הוא מצפצף לנו שכרגע צריך להישאר ברכב ולא לפתוח את הדלת, וכמובן ברגע שהשחקנה חולפת הצפצופים ייפסקו. Lane Keeping Assist זוהי מערכת שעוזרת לנו לשמור על הנתיב במידה ואנחנו מאבדים ריכוז והרכב סוטה מהנתיב בנסיעה. עוד פעם, יש לנו שני אפשרויות לקבוע את רמת האזהרה שאנחנו רוצים. אחת מהן תהיה אזהרה בלבד, השנייה תהיה אזהרה וגם סיוע של ההגה להישאר בנתיב, זאת אומרת כשאנחנו סוטים האוטו יתקן אותנו חזרה לתוך הנתיב שממנו אנחנו בורחים. ורמת הרגישות, בהתאם, רגישות גבוהה תשמור אותנו מאוד חזק בנתיב, ורגישות נמוכה תיתן לנו יותר חופש. Emergency Lane Keeping זוהי מערכת שתעבוד בעיקר בזמן שיוט ומהירות יותר גבוהה, כאשר אנחנו מנסים להחליף נתיב והרכב מזהה שיש פוטנציאל לתאונה, הרכב יתקן אותנו חזק לתוך הנתיב ולא רק יתריע על זה שיש מכונית אחרת בנתיב שאליו אנחנו רוצים להשתלב. Intelligent Speed Assist, יש לנו שתי אפשרויות למערכת הזאת. הראשונה היא Overspeed Reminder, מה שאומר שאם אנחנו קבענו לעצמנו מהירות שאנחנו רוצים שיהיה בתזכורת, או במידה ואנחנו חוצים שלט עם התראת מהירות כלשהי, אז הוא יצפצף לנו. האפשרות השנייה זה Speed Limit Update Prompt Tone, זאת אומרת ברגע שיש לנו עדכוני מהירות תוך כדי נסיעה, אנחנו גם נקבל איזשהו צפצוף ותזכורת שעברנו מאזור מהירות אחד לאזור מהירות אחר, שנשים לב שבעצם אנחנו בסביבת נהיגה שהמגבלת מהירות בה היא שונה. האפשרויות לקבל תזכורות הם או תזכורת ויזואלית, ואז הרכב רק יציג בפנינו התראה על לוח השעונים שלו, או גם בוויזואלי ובעזרת צליל חיווי, שאז גם יישמע צפצוף כאשר יש שינוי באחד מהמצבים שציינו.